נועם, אחי, קניתי כפכפים. נורא! לא רע! לא רע! בואי בבקשה נסיים פה ואז תלכי לאן שאת רוצה! מה? טוב, בסדר. לא, בואי, לא הבנתי אותך פה אבל, שנייה. הגיין הזה... לא לקנות את הוויקס, זה נוזל לכניסה. תיקח את זה ואת זה לקופ, אוקיי? ותסתכל מה יוצא לך יותר זול. זה עם ההנחה של $5 או זה פלוס זה חינם? מה שמה? תסתכל מה יוצא לך יותר זול. צללות? שקיות זבל, זה צללות? סבון כלים גם צריך? כי כבר ממש... את הילד שאני יכול ללכת. הנה אמא. יאללה, אבי בואי. לא הולך איתך? כן, לא. גם אנחנו, לא רק אבא. בוא דניאל. רוצה ללכת עם אמא? בוא. אמא. בוא נלך להראות ליאיה מייל. נועם, אחי, אתה אוכל אנחנו פיתה? בוא תראה מה היה הולכת להראות לנו, לא? כן. יאיה, יש לה הרבה הפתעות. מה, אתם רואים מיילים או... מה נסגר עם המעיל הזה? נועם, חם לך אחי? נורא, איפה הכרטיס? חיים קשים אחי, מה זה לעשות? טעים זה ככה? תראה, קניתי כפכפים. כפכפים שלך במידה 8 מידות קטנות שלי. כן.